אדוני שפתי תפתח, פי יגיד תהילתך. זה הדבר שהכי הכי הכי חשוב לי. שכל אור שתקבלו ממני, כל ידע וכל אהבה שתצא לי מהפה, יהיה תהילתו של בורא עולם. כי אני הגעתי לנקודה שהבנתי שאם אני לא דרך, אם אני לא צינור של בורא עולם ושל האור שהוא רוצה ממני, אין פואנטה. אין פואנטה, זה לופ, זה משהו שהוא לא נגמר, זה כאוטי, כאוטי ברמות. ובהמשך לגן עדן שמצאתי בעצמי ובבריאת מציאות שלי, אז אני רוצה לשתף את זה עם העולם. אני מרגישה שזה פשע, שכל הטוב הזה יישאר אצלי. אני הולכת ברחוב ואני מרגישה כל כך טוב, והתפילת לב שלי זה הלוואי וכולם ירגישו כמוני, הלוואי, הלוואי, הלוואי. וחשבתי עם עצמי, כאילו איך אני יכולה לעשות את זה? אז ערוץ יוטיוב ראשון, זה אחד הדברים הבאמת שקפצו לי לראש בהמשך לדבר הזה. אני אגיד שזה מרגש אותי, זה משהו שלא עשיתי אף פעם. באופן כללי, צ'קרת הגרון שלי, אומייגאד, לבשתי כחול! צ'קרת גרון שייכת לצבע כחול, היא ממש אתגר בשבילי. אני מאוד חובה עולם פנימי, מאוד מאוד עשיר, אני מאוד, הכל אצלי עובד מאוד מאוד טוב. צ'קרת הגרון שלי, אני ממש הבנתי שאני צריכה לעשות איתה הכי הרבה עבודה, הכי הרבה גם לשים את עצמי בחוסר נוחות מול זה, כדי ממש לקיים ולעשות את זה. ובאמת, החלטתי שאני עושה את זה, והנה אני עושה את זה, אז I'm so proud of myself. ויש הרבה דברים שחשובים לי, ואנחנו כזה נגיע אליהם בכל פרק, ואני אפתח ואני אשתף, ואני אהיה פה הכי הכי פגיעה, אשתף מהידע והחוכמה שבורא עולם נתן לי. ונכון לפרק הזה, אז אני דווקא רוצה לעשות היכרות. אז אני ליאל, אני בת 23, והאמת שכל פעם שאני צריכה לספר על עצמי, או לתת איזושהי כותרת לדבר שאני, תמיד אני כל כך מסתבכת, אני מרגישה הכל מהכל מהכל, אני מרגישה שיש לי את כל התכונות, אני מרגישה שיש לי את כל גווני הקשת בתוכי, את כל הרעיונות, אני באמת מרגישה שהצמצום היחיד שאני יכולה לעשות זה להגיד שאני בן אדם, אני בת אדם, אני אישה, כאילו זה הכותרות היחידות שאני מרגישה I can relate to. וחוץ מזה אני פשוט אגיד על עצמי שאני אוהבת להיות אור לעולם, אני אוהבת להיות אהבה לעולם, אני אוהבת להאיר אנשים, אני אוהבת לאהוב אנשים, אני אוהבת להעמיק בתוך אנשים, אני אוהבת את הנסתר שבנסתר, אני אוהבת גאונות, אני אוהבת יצירה, אני אוהבת לחיות עם משמעות, אני אוהבת לחוות, אני ממש מרגישה שהחוויה שלי מלאה בתשוקה, אני הרבה מאוד מרגישה גם. אם אני מרגישה עכשיו אושר, אז אני אהיה באורות, ואם אני מרגישה עכשיו כאב, יכאב לי בכל העצמות. ויצא לי עכשיו שורה של שיר, נכון, זה כי אני כותבת מוזיקה. זה בסופו של דבר הייעוד הסופי שלי, אני מרגישה שזה בכלל לאבד את עצמי דרך מוזיקה. גם השירים שלי מתעסקים, האמת, אני כאילו הכי פתוחה איתכם, כשהתחלתי לכתוב זה היה בערך בגיל יש כזה 14, אולי 16 כזה, משהו כזה, זה אזור הגילאים הזה שממש ממש השתניתי, וגם על זה אני אספר לכם. אז בעצם מה שקרה בתחום זמן הזה, אז התחלתי לכתוב מוזיקה. עכשיו, כשאני כתבתי מוזיקה, זה היה ממקום של אני צריכה שאנשים יראו ויבינו את הכאב שלי. כי אני הייתי כואבת בתוך החדר ברמות ממש ממש גבוהות, וכשהייתי יוצאת לעולם הייתי כל כך הרבה מחייכת, והייתי מרגישה שיש דיסוננס בין מי שאני בפנים למה שאני בחוץ, ובשביל להקל על הדיסוננס שיצרתי, הייתי כותבת מוזיקה שתבין ושיבינו דרכה עד כמה כואב לי, ועד כמה העולם הפנימי שלי הרבה פעמים יכול להיות כל כך אכזרי עליי. ואז באמת כאילו, זה ככה התחלתי לכתוב מוזיקה, כתבתי כאילו על כל הדברים הכי הכי אפלים, ואז לאט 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 עם ההתפתחות שלי, ואני יכולה להגיד לכם שרק לאחרונה, את דברי האור שלי אני מתרגמת ליצירה. וזה, אני חושבת שמהרגע שהתחלתי לעשות את זה, התחיל הגן עדן הפרטי שלי באמת להיות, כי תחשבו שכאילו עבורי, בעיניים של דאז, כל פעם שהיה לי גישה לעולם הפנימי שלי, זה היה עבור כאב.
וכאילו, ממש תרגמתי, עולם פנימי שווה הכאב שלי, והיום העולם הפנימי זה שווה האור שלי, וזה עולם אחר, כי בשבילי אור היה עם אנשים אחרים, כי הייתי כל כך שמחה והייתי כל כך מאושרת, וכשבן אדם מרגיש ככה וחושב את זה, אז הוא הולך לחפש בחוץ דברים. אז הלכתי לגברים, הלכתי לחברות, הלכתי לחפש שקט ושלווה אצל ההורים שלי, חיפשתי בכל מקום אחר שהוא לא אני, את האור שלי. וראיתי כמה טוב אני עושה לעולם, אז זה היה מין מערכת יחסים מאוד מעניינת של, כן, טוב לי איתכם ואני באור איתכם, אבל כמה אני באמת מרגישה את זה, כמה זה באמת האמת שלי. וכשהבנתי שאני לא רוצה שרק בסיטואציות מסוימות ורק בתנאים, שיהיה לי כל כך הרבה תנאים לאור שלי ולאהבה שאני, אז עצרתי הכל והייתי כזה, אוקיי, I call my power back to me. ובאמת קראתי לו, ואני לאט לאט מגלה עד כמה כוח יש לאהבה שלי, כי עכשיו אני חווה את זה, ואני יכולה לשתף אתכם שעכשיו אני נמצאת בנקודה אין לי שום מערכת יחסים עם גברים בכלל, זה משהו שלא היה לי, זה משהו שהגוף שלי לא מכיר, הנרבס סיסטם שלי עוד מתאקלם לזה, כל האנרגיה שהייתי מושקעת בסביבה שלי, בגברים או במשפחה שלי או בין חברות שלי, אני משקיעה היום בעצמי. ממש. ולא רק בעצמי, באגואי שלי, ממש לא, אני משקיעה באלוהים שבי. בבורא עולם, בבריאה, בטוב שיש לי לעשות לעולם. כשאני אומרת שאני משקיעה זמן בעצמי, זה אומר שעכשיו אני משקיעה זמן בלתקשר את העולם שלי כדי שיהיה אור הלאה. אז עבורי פעם לאהוב את עצמי היה לדאוג לעצמי, לטפח את עצמי, לשים את עצמי במקום הראשון וכל כך הרבה דברים, אבל היום הלאהוב את עצמי זה לתת לי על מנת לתת לעולם, לאור הזה. לא, לתת אור לעולם הזה. קודם כל אני רק אגיד לכם, הדבר הזה יקרה הרבה כי אני חושבת מאוד מהר, מגיל קטן היה לי קשיים בדיבור, כאילו דיברתי בגיל מאוחר, ואז שדיברתי גמגמתי. צ'קרת הגרון שלי, אתם תבינו עם הזמן עד כמה היא צעקה לי הצילו, ועכשיו זה ממש ריפוי שלה. אוקיי, עכשיו בוא נחזור. עכשיו מה שאני רוצה להכניס לחיים שלי זה הרבה מאוד סדר, מי שמביאה נומרולוגיה, הספרה 4, זה האתגר שלי, זה מה שאני צריכה עכשיו להוסיף. אני, מאוד חשוב לי המסגרת, מאוד חשוב לי להוכיח לעצמי, להגיע לסיפוק מתוך ההרמוניה הזאת של עשייה נכונה, עשייה מבוקרת, עשייה כאילו, לא ממקום של ביקורת, ממקום של בקרה. וכל העולם הזה שארבע מביא איתו, הסדר, המשמעת, הנכונות הזאת העמוקה לתבניות. עכשיו, למה זה כל כך חשוב לי? כי אני נפש חופשייה, כשאני מרגישה שכשרואים אותי, אנשים מרגישים חופש, כי אני מביאה את האנרגיה הזאת. אני ייעוד 3, יום לידה 6, שם ליאל 8. אז זו מפה מאוד כזאת, אני מזל גם דגים, אז זה מרחיב את זה. כרגע במסע שלי אני לומדת קבלה, אני לומדת את ספר היצירה של אברהם אבינו, שהוא איתי בהדרכה מטורפת אישית, ואני יכולה להגיד לכם שרק עם הזמן הבנתי עד כמה הוא ההדרכה שלי. אני גם לאט לאט נחשפת לתוך החלקים של עצמי, שהרבה פעמים בגלל שהייתי מרגישה כל כך הרבה, והיה לי קושי יכולת להתמודד עם כל הרגשות שלי, הייתי חוסמת כל כך הרבה אור שרצה להגיע אליי ממקום שהאמנתי שיש לי הרבה מגבלה ביכולת ההכלה שלי. זה התחיל בהתחלה, הבנתי את זה כשלא יכולתי להכיל את העולם החיצוני, so called, וכשהתבוננתי על זה רגע ואמרתי לעצמי, למה אני כל כך מוגבלת בזה? למה כל כך קשה לי? הבנתי שאני בעצם קשה לי להכיל את עצמי, עכשיו זה משהו שאני ידעתי אותו, אבל לא הבנתי עד כמה קשה לי, כמה חוסר הסדר שבי מפריע לי לחוות כל כך הרבה אור שהבורא מחכה שאני אחווה וארגיש. אז זה מה שעכשיו אני עושה, אני שמה את כל שמה את כל הסחות הדעת בצד, ומרגישה את עצמי ומרשה לעצמי לחוות את העולמות של בורא עולם. מחכה לי שאני אגלה, ואני עושה את זה דרך באמת אברהם אבינו, הספר היצירה שלו.
אני עושה את דרך הקבלה, אני עושה את דרך מסעות אישיים שאני עוברת על בשרי, שגם על זה נדבר, כי יש לי כל כך הרבה אור וכל כך הרבה פוטנציאלים לפתוח, שלי לא היו פתוחים, לא ידעתי שיש רמות עושר כאלו שאפשר להגיע אליהם, רמות נוכחות, רמות אלוהיות שאפשר לחוות, ואני מרגישה שאני, כליאל בת ה-16, הייתי כל כך צריכה את ההדרכה שעכשיו אני רוצה לתת לעולם, זה מרגיש לי כמו הדבר הכי טוב שאני יכולה לעשות. תודה לי, ליאל בת ה-23, שהיום היא בנקודה שהיא באמת יכולה להדריך ולעטוף ולתת דרך לליאל בת ה-16 שבאמת הייתה עבודה. ואני אקרב את המיקרופון אליי, כי קוד הנובח ואני רוצה שתשמעו אותי. יש כל כך הרבה דברים שהייתי עבודה בהם בגיל 16, שהיום יש לי כל כך הרבה כלים לעזור לליאל בת ה-16. עכשיו, ליאל בת ה-16 זה העולם הרחב. כמה שהייתי חריגה תמיד בנוף, ליאל בת ה-16 יש בה הרבה מאוד אמונות, הרבה מאוד פחדים, הרבה מאוד חששות, הרבה מאוד צמצום, שאני רואה בעולם אני מבינה כמה אור יש לי לתת לו כדי לעבור את התקופה הזאת. ליאל בת ה-16 מייצגת הרבה מאוד. אני רוצה רגע לספר לכם על איזשהו חלום שהיה לי, ומשם לשתף עוד איזשהו תרגיל מדהים שעשיתי לעצמי. היה לי חלום שאני נמצאת בבניין עם אמא שלי, ואנחנו מחזיקות ידיים בתוך חדר על מיטה, אנחנו מחזיקות ידיים, ובעצם אני רואה מהחלון, מאחוריה, שהבניינים מתעקמים, אוקיי? הבניינים ממש כאילו יש סופה מטורפת בחוץ, והבניין מתעקם, ואני לא אומרת לה שאני רואה את זה כדי לא להבהיל אותה, היא מסתכלת לאחור, היא רואה את זה בעיניים שלה, היא מסתכלת עליי עיניים מבעלות, והיא אומרת לי, מה זה? ואני אומרת לה, הכל בסדר, הכל בסדר. ואז זה הגיע לבניין שלנו, ואני מרגישה איך הבניין מתחיל להתעוות ואפילו להסתובב מכמה הסופה בחוץ חזקה. ואני מחזיקה לה את היד, ואני מבינה שאנחנו הולכות למות, שכאילו זה הסוף. ואני מחזיקה לה את היד ונותנת לה מלא מלא ביטחון ומלא אהבה במבט שלי, והיא מסתכלת עליי במבט אימה, והיא משותקת כאילו. ואני מחזיקה לה את היד, ואני מחזיקה לה את היד במהלך כל הקריסה של הבניין. כאילו, מהסיבוב, הבניין ממש התחיל לקרוס, ואני מחזיקה לה את היד ואני אומרת, כאילו, הבניין הזה יקרוס עלינו, וכשהיא תעזוב לי את היד אני אבין שהיא מתה. עכשיו, חלום סופר קשה, בא לי לבכות עכשיו שאני מספרת אותו. אמא שלי אחת הנשים שהכי חשובות לי, הכי משמעותיות לי במסע שלי. אני אוהבת את אמא שלי כמו שלא אהבתי מעולם. כשאני סיימתי את החלום, אז כמובן הבנתי שיש הרבה מאוד מסרים בחלום הזה, הרבה מאוד עניין, הרבה מאוד להבין, הרבה מאוד דברים שרוצים לדבר אליי. ובאמת, אחד הדברים שעשיתי בהמשך לחלום הזה, זה לדבר על דברים שקרסו בי, ועל דברים חדשים שאני חיה. ממש לקחתי את הבניין כהגוף שלי, כקריסה של מערכות שאני חייתי בגוף שלי, הבנתי שהליאל בתוך הבניין זה חוויה הפנימית שלי, ובאמת שאימא שלי היא חלק בלתי נפרד מהחוויה הפנימית שלי. אז עשיתי רשימה של דברים שקרסו בי, אז הדברים שקרסו בי, שזה במילים אחרות ליאל בת ה-16, במילים אחרות דברים שהעולם חווה, זה. ילדותיות הרסנית, מרדנות, חוסר יכולת הקשבה והכלה, הימנעות, גאוותנות מיותרת, אחיזה בכאב שלי, הלופים המוכרים שלי, מיניות מהירה, טיפוח של טראומות, להתייחס לאלוהים כדמות משנה בסיפור, אהבה בתנאים, אישור מגברים, אישור מהסביבה, ניזונה מתשומת לב זכרית, מגע בגוף שלי ללא אהבה, סבל, קליפות, הזנחה, תסכול, כבדות משורש הנשמה, צמצום, פחד להיראות מרגשות וריחוק מהעולם ששמתי בסימן שאלה. אני עדיין מתמודדת עם זה, אני עדיין מלמדת את עצמי מחדש את הביחד שהנשמה שלי כל כך רוצה וצריכה, והיום זה הטופ 1 priority. היום ביחד זה התחושה שאני מבינה שזה מה שחיפשתי כל החיים, זה מה שחיפשתי. והדברים שנבנו מחדש, שזה ליאל בת ה-23, שעכשיו אתם שומעים את הקול שלה, זה אלוהים.
זה לגמרי אלוהים, זה תחושת ביחד, זה משפחתיות, זה הרחבה, התרחבות, ביטחון ומציאת יופי עמוק ברגשות שלי, הקשבה עמוקה, איטיות, קו זכות, אמת, יצירתיות מוארת, דרך ארץ, נימוסים, צניעות, סדר וארגון, הרפיה, כניעה, פינוק, נשמה עשירה, ניקיון, חוכמה, בינה עמוקה, הדרכה רוחנית, עושר בתדירות מאוד מאוד גבוהה, כבר לא פיקים של ריגוש שלה, חוויה תמידית ישרה של עושר, סבלנות, אורך רוח, גבולות בריאים, איכות ומיניות מקודשת. את כל הדבר הזה אני רוצה לתת לעולם, זה יהיה בסרטונים, זה יהיה בתוכן שלי, זה יהיה במי אני ככה ביום יום, בכל מקרה, ואני רוצה להגיד לכם תודה שהקשבתם, ולהגיד תודה לבורא עולם שהוא בחר בי לתת לי כל כך הרבה אור, כל כך הרבה אהבה, וכל כך הרבה בינה, ותודה לאלוהים שנתן לכם את החשיפה לזה, ולהזדהות איתי, או ללמוד ממני, או להבין אותי, שזה בפני עצמו עולם שלם בשבילי, וכל כך הרבה דברים שקורים עכשיו, ברגע הזה, כשאתם מקשיבים לי, וזה הסרטון הראשון, וזה ההיכרות איתי. אתם תכירו אותי כל פרק, ואני אכיר אתכם כל פרק, ואנחנו נדייק את זה ביחד, ועכשיו זו התחלה של ידידות מופלאה. ואני רוצה להגיד לך או לך, אני בעיקר אדבר לנשים פה, not gonna lie, אבל אני רוצה להגיד שאני אוהבת אתכם, ותרפו את הכתפיים, ותרפו את שרירי הלסת, ותרפו את הגוף, ואני פה איתכם, ובואו נתחיל את המסע, Thank you so much.